אצלנו יש הגדרה שהיא משלבת, הגדרה של שלב הצמיחה ב-revenues, ביחד עם הגדרות שהן לא כמותיות. אנחנו מדברים על חברות שמגיעות לכ10 מיליון ARR. בדרך כלל זה יהיה ראונד C או ראונד B, אבל זה פחות או יותר השלב. אנחנו עושים שיחה ראשונית עם הסטארט-אפ כדי להבין בדיוק על מה מדובר. ברגע שזה עובר את זה, זה הולך לתהליך שאנחנו מתחילים לחפור על השוק, על היזמים, טכנולוגיה, ואם זה הזמן הנכון לעשות השקעה בתחום הזה. once הגענו למסקנה שאנחנו מעוניינים בחברה ואנחנו רוצים להתחיל תהליך, אז בעצם אנחנו מרכיבים בתוך הקרן שלנו דילטים, ואותו דילטים מתחיל בתהליך של למידה על אותה חברה, שהוא משולב בין למידה יחד עם החברה, שאנחנו לא מקבלים מהם את הנתונים שלהם ועושים בדיקה על ה-KPIs, performance, על האנשים, על האסטרטגיה שלהם וכו'. ואנחנו גם נרצה לראות כמובן את הפוטנציאל העתידי. תחזיות, חזון יותר גדול, איפה החברה תיראה 5 שנים מהיום. וכל הדבר הזה בעצם הוא תזה השקעתית מלאה, שאני חייבת לציין שחלק גדול ממנה מאוד מאוד מבוסס דאטה. ומהצד השני, תוך כדי כל הזמן ולידציה מבחוץ. על ידי רפרנס קולס, מחקר שוק, הבנה של גודל השוק, וגם לאורך כל הדרך מציגים את זה לשאר השותפים והצוות שלנו, פנימית, כדי לראות שכולם מסכימים איתנו בהתקדמות. אז ככה זה בדרך כלל נע באזור 4-5 שבועות, תהליך כזה. אז באנטרי יש לנו פורמולה שאנחנו משתמשים בה, והפורמולה היא טיימינג כפול הטכנולוגיה והגודל שוק בחזקת הטים, שזה מראה לך שהטים ואחרי זה הטיימינג הם הדברים הכי חשובים מעל ומעבר הטכנולוגיה וגודל השוק. צריכים להתקיים מבחינתנו 5 קריטריונים שאנחנו קבענו לעצמנו שהם קריטיים בקבלת החלטה, ולמעשה לכל אחד מהם אנחנו צריכים לשים צ'ק. הקריטריון הראשון שהוא מאוד חשוב זה גודל השוק. האם השוק שאנחנו מכוונים אליו הוא גדול מספיק על מנת שניתן יהיה לבנות חברה גדולה מספיק שהיא תהיה מעניינת. כשאנחנו משקיעים אנחנו צריכים לראות ביום השקעה את הפוטנציאל לעשות בין 4 ל-5x על הכסף. אנחנו מבקשים לראות P&L של החברה, לפחות ב3 שנים האחרונות. אנחנו מסתכלים על קצב צמיחה של ARR. מחפשים שמה לפחות 100% צמיחה שנה על שנה. אנחנו רוצים לוודא שיש פרודקט מרקט פיט מאוד חד משמעי. זה הרבה פעמים בא לידי ביטוי בתוך המספרים. אחר כך אנחנו מסתכלים על המוט, על ה-barriers to entry שיש לאותה חברה. איזשהו משהו ייחודי שיהיה קשה to chase them ולעקוף אותם. הקריטריון השלישי שבעיניי הוא הכי חשוב זה הצוות. חלק ה-due diligence, המחקר שאתה עושה על העסק, זה אתה מתחיל לדבר עם לקוחות, אתה מתחיל לדבר עם ספקים, מדברים עם אנשים, מנהלים, עובדים שבצוות. אתה רוצה לראות את הגישה של איך שעונים. אתה רוצה לראות איך שחושבים על הבעיה ואיך שפותרים אותה. אז כמו שאתה הולך ללכת לעבוד במשרה בתור מתכנת בחברה, שואלים אותך כל מיני שאלות מקיפים, לא דווקא אינדקס, סטרינג ליסט, דברים כאלה. הקריטריון הרביעי הוא יהיה קריטריון שנוגע לביצועים הפיננסיים, KPIs. כשאנחנו מגיעים לחברה, אנחנו מסתכלים כבר על הביצועים שלה בפועל, זה לא 2 מטולטלים ומצגת עם רעיון, אלא באמת כבר חברה עם צמיחה וביצועים, הוא ממש מאוד financial oriented. אז אנחנו מבקשים לראות קוהורטים. מה שזה אומר, קוהורט זה בעצם מספרים פר תקופה מסוימת וההתפתחות של המחירות לאורך שנים. בקושי רואים מצגות שמראים לך קוהורט היום, ואפילו שנותנים לך קוהורט, האם זה הקוהורט הנכון, על הדבר הנכון. אנחנו מסתכלים על נתונים כמו net retention rate. אנחנו רוצים לראות איך בתוך הלקוחות העכשוויים של החברה חל גידול, חל expansion. וב-B2C יש
בכלל סוג אחר של פרמטרים. כשהם מביאים לקוחות, אז כמה זה עולה להם, מה שנקרא CAC, Customer Acquisition Cost. אנחנו גם נרצה לראות את סוג ההוצאות, ה-expenses, איך הם מתחלקים. אנחנו נרצה לראות שה-gross margin זה בריאים. שאתה מתחיל להסתכל על churn גם בלקוחות וגם בעובדים. ובאופן כללי אנחנו מסתכלים על חברה שגם צומחת מאוד מאוד מהר, אבל גם יש לה את היכולת במודל העסקי שלה להגיע לרווחיות, ושאם לא יהיה לה אפשרות לגייס עוד כסף בשביל צמיחה, היא תוכל גם להיות חברה עצמאית. אז אנחנו מסתכלים מאוד על הביצועים הפיננסיים. והקריטריון החמישי שהוא מאוד מאפיין קרנות, זה גם להסתכל על exit market של אותה חברה. יש חברות שקשה יותר למכור אותן, שאין הרבה קונים פוטנציאליים, יש חברות שהן יותר יכולות להיות מונפקות, והלייר הנוסף הוא בסופו של דבר היכולת, האמונה שלך באותו בן אדם, שהוא יודע באמת גם לראות את התמונה המלאה וגם לבצע. למשל, אני יכולה להגיד לך שהיה לי פעם מקרה שהסתכלתי על חברה והמנכ"ל היה מאוד טוב, ענה על כל הקריטריונים והכל וזה וזה, אבל הרגשתי שיש לו בליינד ספוטס. ולכן אתה פשוט לא עושה את העסקה. ורוב הזמן הייתי אומר שבמקרים האלה שזה קרה, מדי פעם בשלב הקצר אני התחרטתי, כי ראיתי שהם עשו עוד גיוסים, אבל בטווח ארוך פתאום ראיתי שהתכונות האלה השפיעו על העסק, ובסוף העסק נפל או משהו קרה. אני מאוד מחפשת את האנשים שהם יכולים לקרוא את השוק, מכירים אותו טוב, ויודעים לזוז בין הנתיבים בהתאם לשינויים שקורים.